טוב, שלום חברים, נעים מאוד. אני רק אתן הזרה ראשונה, פעם ראשונה שאני מעביר את ההרצאה הזאת, ולא ישנתי בלילה, אז באתם לשילוב מדהים. עכשיו, חוץ מזה, אני קצת אתן פרטים על עצמי, זו התמונה שלי שם, אם לא שמתם לב. אני אביתר, אני מהנדס במטא. אתם יכולים לראות את הגיטאב שלי, הוא לא מאוד מעניין, הוא מאוד מעניין, האמת. הטוויטר שלי לא מעניין, והאתר שלי, שסתם אני מעדכן שם על הפרויקטים שיש לי. באופן כללי, מה שמעניין אותי, הדברים שאני אוהב לעשות, זה לבנות ספריות, כלים למפתחים אחרים, Developer Experience, API Design, אני ממש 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 אוהב לעשות Open Source. יש לי כמה ספריות יחסית מוכרות, Vest, ספרייה לפורם ולידיישנס, יש לי אימוג'י פיקר בריאקט, שעכשיו אני כתבתי לו גרסה חדשה לחלוטין, יש לו כמה, בערך 7,800 אפליקציות שמשתמשות בו, ו-61,000 התקנות בשבוע, שזה מאוד מגניב. ואגב, מחר, מחתיים יוצא גרסה 4, שהיא מאוד מגניבה ומאוד פרפורמנט ומאוד כיפית, וזהו. עכשיו אני סתם הולך לדבר קצת על מה שנכסה היום. אני בא שוב מהעולם של API Design ומהעולם של כתיבת ספריות, שזה בעצם כלים למפתחים אחרים. כי זה הפשן שלי, אלה הדברים שאני אוהב לעשות. זה לא בדיוק מה שאני עושה בעבודה ביום-יום, לפעמים כן. ומה שאנחנו הולכים לעשות זה קצת דברים מהעולם האישי שלי. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, ראיתם את הטייטל בהתחלה, זה להשתמש ב-JavaScript Proxy כדי לבנות ספריית assertions וכל אלה מילים, שהיא גם fluent על הדרך. אז fluent, assertions, library עם JavaScript Proxy. כל המילים האלה אנחנו נעבור עליהם ונסביר אותם, ומה יש פה? יש לי קליקר. למה אני מחבר אותו, אבל... דונגל? אני צריך דונגל. אין לך, יש. יש לי דונגל. טוב, לא נורא, נעשה את זה בלי קליקר. אחר כך. אז קודם כל אני אסביר מה הכוונה ב-Fluent API או Fluent Interface. וכשאנחנו מדברים על Fluent Interface, תחשבו על כל מיני ספריות וכלים שהשתמשתם בהם. יש ממשק שהוא פונקציונלי מאוד, שאנחנו יכולים לקרוא לפונקציה, לקחת את ה-value, לקרוא לפונקציה אחרת. אני מאוד אוהב functional programming. אבל הרבה פעמים יש לנו רצון גם לקחת איזשהו משהו, לעשות chaining הלאה. מי שעשה דבר כזה מאוד מאוד פופולרי ב-JavaScript או בעולם של פרונט-אנד באופן כללי, זה jQuery. נתנו לנו איזשהו אובייקט שהיה בו את הסלקטור הראשי שלנו, יכולנו להמשיך לעשות chaining ועוד chaining ועוד chaining לנצח, כאילו עד שנגמר לנו הרעיונות, ויכולנו גם לחזור להתחלה ולעשות עוד. אז זה הרעיון של Fluent API. API שנותן לנו כמו לייצר שפה קטנה לבעיה ספציפית, ולעשות chaining בלי סוף. אז זה Fluent API. ומה זה ספריית assertions, ולמה שיהיה אכפת לנו? אז ספריית assertions יצא לכם כנראה להשתמש אם כתבתם unit testing. זה בעצם ספרייה או פונקציה שנותנת לנו לבדוק את האמינות או את האמיתות של ביטוי מסוים, expression מסוים, על ידי זריקת שגיאה ברגע שהוא מזהה שהוא לא אמיתי, שהוא לא טרוטי. לדוגמה, בטוח השתמשתם באחד מהם אם כתבתם unit testing, ב-assert.js, ב-chai.js, אולי ב-jasmine שמשתמש בעקיפין, jest משתמש בו בעקיפין, הם כל מיני צורות של אותו הדבר, ספריות assertions, שבעצם זורקות שגיאה, במידה וה-value שלנו הוא לא טרוטי. ככה זה יכול להיראות בספריית unit testing שאתם משתמשים בה, זה דוגמה מ-jest. בעצם יש לי expect, הוא מקבל איזשהו value, את התוצאה של add, ובמידה וה-to-be הזה, 3, לא נכון, אז מה שהוא יעשה הוא יזרוק, במקרה הזה כלום לא קורה, אבל כאן, אם 1 ו-2 יש 12, אז הוא יזרוק שגיאה. ומה שטסט עושה, הוא תופס אותה. זה הכל בעולם של unit testing. כאילו, כתבנו על הדרך unit testing framework, מאוד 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 קטן ומאוד מאוד רזה. עכשיו, למה שנבנה ספריית assertions משלנו? כי יש את assert, יש את chai, יש את jasmine, ויש כאילו מיליון, באמת יש מיליון. אז דבר ראשון, אתגר, זה מעניין. כאילו, אני משתמש עכשיו בכלים כמו jest, אני משתמש במוקה, אני משתמש בג'אזמין, אני משתמש באסרט. אני רוצה להבין איך הדברים האלה עובדים. אין קסם בתוכם, אבל עד שאנחנו לא יושבים וממשים את זה בעצמנו, אנחנו לא באמת יודעים איך לעשות את זה ואיך הדברים האלה עובדים ואיך הם משחקים בתוך המערכת הגדולה. הדבר השני, יכול להיות שלפעמים נצטרך לעשות את זה. יכול להיות שניתקל בסיטואציה שבה אנחנו כן צריכים לעשות את זה, אז כדאי מאוד שנדע. אז אני לפני כמה שנים, 2017 כזה, 16, עלה לי רעיון לספריית ולידציות, אז קראתי לה פסאבל, שיניתי את השם מאז, כתבתי מחדש, היום קוראים לה וסט. זאת ספריית form validation שמקבלת את הסינטקס והסטייל של ספריית unit testing, כי הרעיון מאוד דומה.
ויחד עם זה, אם אני לוקח את הרעיון ואת הסינטקס ואת הסטייל של ספריית יוניטסטים, אני צריך גם ספריית אסרשנס. עכשיו, לא יכולתי להשתמש בצ'אי, ולא יכולתי להשתמש באסרט, ולא יכולתי להשתמש בג'זמין, כי דבר ראשון, הם מתאימים לבדוק פונקציות ולא כדי לבדוק דאטה. והדבר השני, הם לא מתאימים מאוד לעבודה בפרודקשן, כי הם מביאים איתם הרבה בלוט, הם מסתמכים על אינטרנלס של נוד, ואני רוצה להשתמש בזה בכלל בדפדפן, באפליקציות שרצות. ככה זה נראה בעולם של וסט. דרך אגב, יש לי טסט שמאוד דומה למה שראינו קודם עם ג'סט. אני בודק שיוזרנם לדוגמה, אני בודק שהוא required או שהוא מלא. וזאת השגיאה שהמשתמש יקבל. אז מה שאני עושה, אני עושה enforce שיוזרנם is not blank. באותו דבר עם יוזרנם, longer than two. תיאורטית, אני יכול גם להמשיך לעשות chaining לדבר הזה. אבל ראיתם כמה זה דומה לספריות unit testים שאנחנו מכירים, רק עם טוויסט קטן. ואז חשבתי, זה בטח ממש ממש פשוט ליישם את זה. כאילו יש לי פונקציה שהיא enforce, ואני מקבל, היא מקבלת איזשהו value, והיא צריכה לבדוק כאילו את התקינות שלו. אבל אז באתי עם כל הדרישות. דרישה ראשונה, אני רוצה לעשות infinite chaining. אני רוצה להיות מסוגל, בדומה להגיד לספריות schema validation, לעשות chaining אינסופי, is string ו-is not blank ו-longer than two ו-shorter than ten. אני רוצה להיות מסוגל לעשות את כל אלה. עכשיו זה כבר מתחיל להיות טיפה יותר מסובך. אני רוצה להיות מסוגל לתמוך במודיפיירס, זאת אומרת, בג'סט יש לנו נקודה נוט. איך אני עושה את זה עכשיו? ואון, יש לי עוד סוגים של בעיות, יש לי שתי נוטציות שונות של וסט, אני רוצה לעשות, של אינפורס, אני רוצה לעשות רולס שמסוגלים לקבל רולס אחרים בתור פרופרטי. דוגמה, יש לי למעלה את אינפורס, שקורא לכל הדבר הזה עם value, ואיפשהו בפנים יש לי את אינפורס, שבכלל אף אחד לא קורא לו, אבל עדיין הוא צריך לבדוק שהתוכן של הvalue הזה הוא array או string, אחד מהשניים האלה. ואני בכלל, כאילו, לא קוראים לו, הוא שם. הוא שם פשוט ואפילו לא מקבל את ה-value. איך הדבר הזה עובד? אני יכול לשים messages, אני יכול לשים custom rules, לשים rules שלא קיימים בספרייה הפנימית, אני יכול לעשות schema validation, דומה לג'וי ולכל האחרים, אני יכול לעשות rule composition ולחבר rules שונים. זאת אומרת, יש לי ספרייה ממש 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 מורכבת פה, וזה לא פשוט כמו שחשבתי בהתחלה, אבל יש בעיה אחת. בעיה ראשונה, שאותה קודם כל הייתי צריך לפתור ולא הבנתי מאוד איך לעשות את זה אז ב-2017. אז יש לנו פה את enforce שמקבל some value והוא מחזיר some rule, או מחזיר some rule וה-some rule הזה בודק את ה-value הזה. אבל השאלה, איך אני לוקח את ה-some value הזה וגורם ל-some rule להכיר אותו? איך some value מגיע למימוש של some rule? הוא משהו שחוזר ממנו. אפילו יותר ברור ככה. איך אני לוקח את ה-some value הזה ודוחף אותו, מגשר על הפער הזה, ומשתמש בו בסאם רול. וזאת הייתה הבעיה הראשונה שהתמודדתי איתה כשניסיתי לפתור את הבעיה הזאת שהיא כולה enforce. יש לי פונקציה, אני עכשיו עוד חוזר על זה בפעם השלישית, equals לדוגמה יושבת בחוץ, יש לי את enforce, איפשהו פה, איך אני מחבר ביניהם? אז מה היינו יכולים לנסות? המחשבה הראשונה שעלתה לי לראש הייתה, אוקיי, אני יכול לעשות קלאס, יש פה מימוש של איך שזה נראה בקלאס, אני אריץ את זה קצת מהר, אז אני מייצר איזשהו קלאס של enforce, הוא מקבל את הvalue שלו, אנחנו מייצרים בתוך ה-enforce איזה פונקציה סטטית שקוראים לה assert, היא כל עוד הvalue הוא לא טרוטי, היא זורקת שגיאה, הכל סבבה. אחר כך אני מממש בפנים את הפונקציה equals, שהיא קוראת ל-assert עם התוצאה של הvalue, או סליחה, עם הלוגיקה הפנימית שלה, מחזירה את this, אני מעביר את המימוש, וכאילו, מייצר אינסטנס חדש של האנפורס הזה, וכאילו זה עובד. האמת שזה עובד, זה באמת עובד. זה עובד די אחלה אפילו. אבל יש עם זה כמה בעיות. דבר ראשון, זה אומר שכל הרולס שלי, אותם רולס שאני מדבר עליהם, equals, greater than, shorter than, כל ה-200 רולס שיש באנפורס, צריכים להיות מוגדרים בתוך הקלאס הזה, או לחלופין, אני צריך להלביש אותם איכשהו על הפרוטוטייפ. שזה דבר מאוד כבד ומאוד מגעיל ומאוד... דבר שני, זה אומר שכל אחד מהרולס הזה, האלה, צריכים להכיל את הלוגיקה הפנימית של לעשות chaining, להחזיר את הדיס, להחזיר את האינסטנס הנוכחי. וגם זה אומר שהם לא פונקציות מאוד קטנות, ברורות, פשוטות, שעושות דבר אחד, ויש להם לוגיקה מאוד פשוטה. אני רוצה להיות מסוגל לבדוק את הלוגיקה של equals בוואקום, בלי שאני אצטרך עכשיו לחשוב על המימוש של ה-chaining. זה דבר אחר, זה בבדיקות של enforce, לא בבדיקות של equals. והדבר הנוסף, זה לא עוזר לי, אם אנחנו זוכרים על זה שיש לנו שתי נוטציות של enforce, enforce שאני קורא לו, ו-enforce שאף אחד לא קורא לו, או שמישהו קורא לו פנימית אחר כך, זה לא עובד עם זה, כי סבבה, יש לי את כל הפונקציות שהן מתודות בעצם, ואז יש לי את כל הפונקציות האלה שוב בתור פונקציות סטטיות, מישהו צריך לעשות את זה, איך אני עושה שם chaining? חתיכת בלגן.
אמרתי, אולי לא זה. אולי אני יכול לעטוף את הפונקציות ב-runtime. ושוב, אני ארוץ על זה קצת מהר, אז יש לי אובייקט של rules, ואגב, אם אני קצת מהיר, תעטו אותי, הכל בסדר. אז יש לנו אובייקט של rules, שזה כבר יתרון משמעותי, כל ה-rules שלי נמצאים מחוץ ל-enforce, עכשיו אני יכול להרחיב, והן יחידות לוגיות עצמאיות, והן לא מכירות בכלל את הרעיון של chaining. וחוץ מזה יש לי פונקציית enforce, מאוד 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 פשוטה ומאוד מאוד רזה. אני מייצר שוב בתוכה, האמת יכולתי גם לעשות את זה בחוץ, זה היה מיותר שעשיתי את זה פה בפנים, פונקציית assert, שעושה את אותו הדבר בדיוק, מקבלת value, זו רק שגיאה. ואז בתוך הפונקציה, enforce, אני מגדיר chain, אובייקט של chain, סתם, אובייקט, פשוט, object literal, ואני מחזיר אותו ביציאה מ-enforce. ואז מה אני עושה בתוך enforce? enforce מקבל את ה-value שלנו, ואני מייצר פה לולאה. עבור כל אחד מה-rules בתוך האובייקט rules שיש לנו ב-enforce, או מחוץ ל-enforce, בכלל בעולם, בתוך chain, במקום של הרול הזה, זאת אומרת, עכשיו אני אנסה לתרגם את זה למילים, אז בתוך, רגע, זה לא, פה זה לא התקדם. רגע, ננסה, אוקיי, בסדר. אז בתוך ה-chain, במקום של הרול, אז לדוגמה, במקום של equals, תחזיר פונקציה חדשה, שמקבלת spread של ארגומנטים, והיא עצמה קוראת לאסרט. היא קוראת לאסרט, קוראת לפונקציה המקורית, ומעבירה את הארגומנטים שהיא קיבלה, ואת ה-value ש-enforce קיבל. אז בעצם, אני עוטף פה בזמן ריצה, בזמן הקריאה ל-enforce, את כל הרולים שיש לי באובייקט בפונקציות חדשות, תחת אותו השם, שעושות את האסרט וקוראות לצ'יין. זה עובד, זה מדהים, זה טוב, אבל זה ממש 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 לא פרפורמנט. כי זה אומר שבכל פעם שאני נכנס ל-enforce, אני צריך לרוץ על כל ה-200 פונקציות שיש לי ב-enforce. שוב, בעיה מאוד גדולה. כי אם אני קורא ל-enforce הרבה פעמים, נניח יש לי טופס עם 10, 20, 30, 40 שדות, והמשתמש כל הזמן עסוק בלהקליד, הדבר הזה כאילו טוחן לנו את ה-CPU. מה עם פרוקסי? עכשיו, לינאי יש אהבה גדולה לפרוקסי, אני לא יודע אם ראיתם את ההרצאה שלו ב-React Next על פרוקסי, אבל אנחנו עכשיו הולכים גם להשתמש בזה בעצמנו. מה זה פרוקסי? פרוקסי אובייקט מאפשר לנו לקחת אובייקט JavaScript כלשהו, כל אובייקט JavaScript, ופחות או יותר לעטוף אותו באיזושהי מעטפת שיכולה לעשות אינטרספשן לפניות אליו, לרנדום אקסס אליו. זאת אומרת שיש לי, אם יש לי אובייקט, ואני שם עליו פרוקסי ואני פונה למתודות, אני יכול במקום המימוש המקורי של אותם המתודות, להחזיר מימוש אחר. עכשיו בעבר יכולנו לעשות את זה ב-ES5 אפילו, עם גטרים וסטרים, אבל אז זה היה צריך להיות explicitly על כל אחד מהפרופרטיז שאנחנו עושים לו אינטרספשן. מה שמיוחד בפרוקסי, ומה שמעניין ויפה בפרוקסי, שהצטרף אלינו ב-ES, ב-ECMAScript 2015 דרך אגב, זה שאנחנו יכולים לעשות את זה באופן דינמי גם על פרופרטיז שלא היו קיימים בזמן היצירה של האובייקט. עכשיו, קצת הדגמה לאיך פרוקסי עובד, אז נניח יש לי אובייקט אי-אלוש, בואו נדמיין שקוראים לו person ולא אי-אלוש, כי במימוש למטה השתמשתי במילה person, ואני עושה אי-אלוש פרוקסי, new proxy, הוא בעצם constructor, ואני מעביר לו את person, ש-person שוב זה אי-אלוש מלמעלה, ואני מעביר גם בהגדרות שלו מתודה get, שמקבל את target, שזה אובייקט שאליו אני עושה interception, ויצאתי מהמצגת איכשהו, מה קרה פה? אוקיי, יפה. וכי, הוא מקבל target, האובייקט המקורי, וכי, זה מה שהקולבק של get מקבל. זה מה שאני עשיתי לדוגמה במקרה שלי, אם target במקום הכי, תחזיר את target במקום הכי, אז כשפונים לטארגט, ליאלוש פרוקסי במקום ה-first name, נקבל את אביתר, ואם לא, נניח אין לנו את הכי הזה, נחזיר not available, מגניב. ואם יש משהו שאני רוצה להסתיר, ודרך אגב, אצלי אני רואה את זה, אתם לא רואים את זה, אבל כאן הגדרתי שאני אזרוק שגיאה. במידה ואנחנו פונים למשהו שהוא פסוורד, לא יודע למה לא רואים את זה פה. בסדר. יפה. נריץ את זה שוב, אולי יש פה קריסה קטנה במצגת. טוב, אז ככה. אז יש לנו פה, אנחנו, במידה ומישהו פנה לקי, באופן דינמי לחלוטין, פנה לקי פסוורד, אנחנו נזרוק שגיאה, wait a second, כזה. מגניב. עד פה, פרוקסי. עכשיו, הייתי רוצה להראות איך כל הדבר הזה, איך הנושא, כן, סליחה. לא, לא, זה בסדר, אנחנו עוברים עכשיו, יש פה כתוב פה בקטן סאם קודינג. סאם קודינג, זה אנחנו. אני הולך עכשיו להביך את עצמי מול כולם ונעשה פה קצת לייב קודינג ונבנה את אנפורס שמה ביחד. אגב, זמן טוב לעצור, לשאול אם יש שאלות, משהו? אש. מדהים, אז סאם קודינג עכשיו. אז איך כל מה שהראיתי עד עכשיו, פרוקסי, רפין וכל הדברים האלה מתחברים לכדי משהו שאנחנו יכולים לעשות?
אז הגישה של רפינג עובדת, ועובדת מאוד מאוד יפה, רק שהיא מאוד לא פרפורמנט. מה אם יכולתי לעשות את אותו הדבר באופן דינמי על פרופרטי שפונים אליו באופן ישיר, כמו שפרוקסי מאפשר לי, במקום לעשות רפ ולרוץ על כל הפונקציות מראש, אולי רק בזמן שפונים לפונקציה אני יכול לעשות את זה? וזה מה שאני אנסה לעשות עכשיו. אז יש לי פה, הכנתי מראש רשימה של rules, סתם כדי להדגים לכם יכולות שיש ב-enforce, והגדרתי פה פונקציית enforce ופונקציית assert. עכשיו, את assert אנחנו כבר יודעים איך אנחנו מממשים, ראינו אותה 3 פעמים עד עכשיו, אז נעשה מאוד פשוט, if not value, throw new error, מה? זה היה פי, ונוסיף גם אימוג'י. יפה, הוספתי אימוג'י. מדהים. עכשיו, זה החלק הראשון, וזה החלק הקל, וזה החלק שידענו, וזה החלק שהכרנו. כאן מימשנו את הפונקציה assert שאפשר להתקין ב-NPM. מדהים. מה עם כל השאר? אז בוא נממש עכשיו את enforce, שenforce זה החלק המעניין, וזה החלק המגניב. אז קודם כל, enforce, כמו שראינו כבר הרבה פעמים לפני כן, מקבלת value כלשהו. ואגב, אם יש לי typos, תצלמו, תעלו, ואז תגידו לי. ואז enforce מקבלת value, ואנחנו רוצים לאמת את ה-value הזה אל מול אותם רולים שיש לנו בחוץ. אז מה אנחנו עושים? קודם כל, גיליתי לכם כבר סוד קודם, אנחנו הולכים להשתמש בפרוקסי, אז const proxy שווה new proxy. יפה. אני אקח את האובייקט של הרולס, אני יכול לעשות לא אינטרספשן, אני יכול גם לא לעשות אינטרספשן לשום דבר, כי אני לא הולך להשתמש באמת ב-values האלה באותה צורה. אז יצרתי פרוקסי לכלום, אני רק רוצה את היכולות של פרוקסי, אני לא רוצה לעשות אינטרספשן לאובייקט קיים, כי אני לא רוצה להחזיר את האובייקט הזה, כי האובייקט הזה לא משמש אותי חוץ מ-access למתודות האלה. אז אני לוקח, מייצר פרוקסי, כמו שאמרנו, יש לי פה את get, לוקח target, שהtarget הזה שוב לא מעניין אותי, ויש לי את key, שkey זה ה-rule name. עכשיו, מה אני צריך לעשות פה? דרך אגב, אני אראה לכם כבר מה יש לנו, אני אחזיר פה את proxy, אז return proxy. נניח ואני אעשה console.log ל-rule name. אם אני אפנה עכשיו ל-enforce 1, אז כאן קודם כל יהיה לנו then, כי הראנר הזה קורא לדברים ועושה שטויות, אבל ה-then הזה תתעלמו ממנו, זה פנימי שלו. ואני אעשה נגיד is array, אז אנחנו נראה שיש כאן is array. זה אומר שמה שאנחנו מעבירים פה אחרי ה-enforce, זה מה שאנחנו מקבלים פה בתוך rule name. אם אני אעשה hi, אנחנו נקבל כאן hi. בסדר, אז איך אנחנו יכולים להשתמש בזה לטובתנו? מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לבדוק האם ה-rule name הזה, האם הדבר הזה שעכשיו הדגמתי, נמצא בתוך הפונקציה של בתוך האובייקט של ה-rules, האם הוא אחד מה-rules האלה. אז זה דבר שאנחנו יודעים לעשות, JavaScript מאוד פשוט, if rules במקום ה-rule name, ואז מה אני עושה? הדגמתי את זה קודם, הראיתי איך זה עובד בתוך הגרסה הקודמת של לעטוף את הכל, אני רוצה להחזיר פונקציה חדשה. אני לא רוצה להחזיר את הפונקציה שפנו אליה, אני רוצה להחזיר פונקציה חדשה. return, פונקציה חדשה, שהיא מקבלת את כל הארגומנטים בעולם. כי אני לא יודע מה הולכים להעביר, חלק מהם מקבלים אחד, חלק מקבלים שניים, יש פה כל מיני כאלה, אז אני פשוט מעביר הלאה קדימה תמיד. ומה אני רוצה לעשות? אז const result, התוצאה של ה-result, זה rules, במקום ה-rule, אם ה-value שהעברנו ל-enforce, נגיד במקרה שלנו, העברנו ל-enforce 1, אז אם ה-value שהעברנו ל-enforce, לא, רק זה צריך להיות rules במקום ה-rule, עם ה-value שהעברנו ל-enforce, ושאר הארגומנטים שיעבירו אליו אחר כך. עכשיו, הדבר היחיד שנשאר לי לעשות, כדי שכל הדבר הזה יעבוד, זה להחזיר את פרוקסי. להחזיר את הפרוקסי במידה ולא זהה. לעשות assert, סליחה. assert result, במידה וה-result שלנו הוא falsy, ואם אני שוב מהיר, ואם אתם רוצים שאני אחזור על משהו, תגידו לי, אבל אם ה-result שלנו הוא falsy, אנחנו זורקים שגיאה, מה? נכון, או rules במקום הרול. יאללה. זה באמת היה ארוך מדי לכתוב את זה. ואני מחזיר את פרוקסי. כי בעצם אני רוצה להחזיר את הצ'יין. אם קודם יצרנו את הצ'יין הזה באופן דינמי על ידי ריצה, פה הצ'יין שלנו זה הפרוקסי. הוא כבר יש לו את ההתנהגות והוא יודע מה לעשות כדי להחזיר את הרולס הבאים. כי אם אני אקרא אחר כך לפרוקסי הזה בשרשור, אני אחזור לאותו מקום, אני אגיע לאותה לוגיקה, אם זה קיים לי, אני עושה את הלוגיקה הזאת, ומחזיר שוב את הצ'יין.
ובואו נראה, כי אני חושב שסיימנו, אלא אם כן יש לי איזה בג מצחיק כזה, אני חושב שסיימנו, ו-enforce one is array, גרר, אוקיי, מדהים, סבבה, ואחרת, העברתי לו array עם 1, 2, 3, 4, ואנחנו מקבלים פה את הפרוקסי, לא זרקנו שגיאה. ואם אני ארצה עכשיו לבדוק, לדוגמה, longer than, נגיד, 100, אני אקבל פה שגיאה, אבל אם אני ארד לאחד, קיבלנו פה את הפרוקסי. לא זרקנו שגיאה, כי אנחנו ממשיכים את הצ'יין, ולא זרקנו שגיאה בשום מקום. ואם נניח אני אעשה shorter than 100, אנחנו לא זורקים שגיאה, אבל shorter than, לא יודע, כמה ישנו? 4? אז 2, זרקנו שגיאה. בעצם אנחנו יכולים להמשיך את הצ'יין הזה עוד ועוד ועוד ועוד. עכשיו, זה היה כמה שורות. 10 שורות של קוד, 10 שורות של קוד בערך, כדי לממש ספריית, chain, כאילו assertions, chainable, אינסופית, לנצח, נצחים ואהבה. עכשיו, סתם היה לה לי רעיון, כי בזמן הנסיעה ברכבת, הוספתי לפה עוד שקופית, הוספתי שקופית קטנה של not, כי חשבתי, זה יהיה מגניב. איך עושים את ה-not הזה? כי בעצם not זה לא פונקציה, not זה סתם מילה. איך אני גורם לה עכשיו לעשות מודיפיקציה למה שקורה אחריה. בוא ננסה, כי לא מימשתי את זה עדיין. זה לא פיצ'ר אמיתי שקיים בווסט, אני עכשיו רוצה להוסיף את זה. פשוט עלה לי ברכבת הרעיון. אז, כן, תמיד, בטח. כאילו, דיברת על הפרפורמנס בתכנות הקודמים. נכון. בכל פעם שאני קורא לאנפורס, אני מייצר ניו פרוקסי, נכון. זה גם יש לך קלוז'ר בפנים. נכון. אז הגישה הזאת מאפשרת לי לייצר את הפרוקס הזה פעם אחת, ובעצם אני לא צריך להכיר את כל הרולס מההתחלה. הגישה הקודמת שיצגתי מחייבת אותי לרוץ על כל הרולס שיש לי, כדי לייצר לכל אחד מהם מעטפת. סתם מהבדיקות הראשונות שעשיתי אז, ב-2018, כשהחלפתי מהמימוש הקודם לפרוקסי, זה היה פי 5 יותר מהיר, רק בקריאה לאנפורס. קריאה לאנפורס בלי ולידציה בכלל, פי 5 יותר מהירה. כי אני רק מייצר את האובייקט הזה, ולא עושה עוד שום דבר. אני מייצר אותו אבל גם כל פעם, בכל פעם שאתה קורא לאובייקט, אם יש לך קלוז'ט, אנחנו לא מנקה אותו תחת מאחורי. הוא מנקה אותו ברגע שהוא מרגיש שהוא סיים איתו, ברגע שאף אחד לא מתייחס אליו. יש ל... כן, יש לנו בדפדפן garbage collector. כן, רק כשאני מייצר את זה, אז בעצם כן, יש לי את האוברהד הקטן הזה שאני מייצר אובייקט של פרוקסי, אבל זה built in בדפדפן, שהוא בעצם כאילו מאוד מאוד חכם ומאוד מאוד יעיל בפני עצמו. אז כן, אני מסכים. יש פה אובייקט נוסף שאני מייצר, אבל הוא הרבה יותר זול מהאלטרנטיבה של להכיר את כל הרולס, וגם ברמה של הניקיון של הקוד, יש לי עכשיו דרך מאוד פשוטה לממש את זה. מה? במימוש הפנימי האמיתי, יש לי גם קאשינג על הדברים האלה. אבל אני מנסה, כן. זהו, אבל אם עכשיו הייתי מוסיף לפה יכולות קאשינג, וזה, הקוד היה קצת מתארך ומוסיף פה מודולים, אני מאוד מפשט את זה כאן רק בשביל ההדגמה. אבל כן, לגמרי, יש לי דרך מאוד קלה לעשות את זה קאשינג, כי אני לא באמת צריך לעשות את זה בכל פעם. כאילו, את זה אני כן צריך, אבל יש לי הרבה דברים שאני יכול לחסוך. לדוגמה, בצד השני של זה, אותו enforce שלא רץ, אלא זה שרק עושה צ'יין אחריו, אני לא צריך אף פעם להריץ את זה יותר מהפעם הראשונה. אז כן, אתה צודק, יש קאשינג בחלק מהמקרים, אז יש שם קאש, אבל לא תמיד. עוד משהו, לפני שאני אמשיך? אתה לא משתמש פה בעצם ביכולת הדינמיות של הרולס. אני משתמש. אני משתמש פה בעצם ביכולת. המידע הזה קיים, אבל כמו שאמרתי, יש גם את היכולת להוסיף על enforce. נניח, ב-enforce, במימוש המלא, יש לי enforce, נקודה extend, אפילו יש לי את זה במצגת. enforce, נקודה extend, שאני יכול להרחיב את enforce, להוסיף לו מתודות שלא היו קיימות בהתחלה, והם עדיין, כאילו, יהיו, הם עדיין ירוצו. אני עדיין אוכל לפנות אליהם מתוך הפרוקסי, גם אחרי שהוא נוצר. זה מאוד מהותי. אז במקרה הזה, השאלה שאנחנו חוזרים אליה, איך enforce יכיר, או איך הרולס האלה יכירו את הvalue שenforce קיבל. שוב, מה שאנחנו מרוויחים פה, אם אני יוצר מזה אובייקט ראשוני שיש לו את הפלואנסי, אין להם יותר את ההיכרות עם value, עם מה שאני מעביר לאנפורס פה, כי יצרתי אותה מראש.
אם אני מייצר אותם מראש, הם לא יודעים להכיר את הדבר הזה. וזה החלק המהותי שאני מרוויח פה עם זה שאני עושה את זה בצורה דינמית. אז רק אם אני אחזור שנייה לממש את נוט, אני אנסה שוב. בעצם המחשבה שלי היא בתוך אינפורס, ושוב, לא עשיתי את זה עדיין, אז יכול להיות שאני אתאה, אבל המחשבה שלי היא בתוך אינפורס, לייצר בעצם סוג של פלג בוליאני הכי קטן, הכי פשוט בעולם, שאומר לי, תעשה נגיישן לרול הבא שאתה מקבל. זאת אומרת, מה שאתה הולך לקבל בפעם הבאה, תעשה לו נוט. כזה פשוט, עד כדי כך. אז let negate next שווה לפולס, נתחיל בפולס, שוב, שמנו את זה בתוך הקלוז'ר שלנו, ובתוך הדבר הזה, assert negate next, אם negate next הוא טרוטי, negate next, אז תחזיר לי not result, אחרת תחזיר את result, והדבר היחיד שאני רוצה לעשות זה, if rule שווה שווה ל-not, negate next שווה ל-true, ותחזיר את proxy. בעצם מה שעשיתי, תחזיר, אנחנו לא ברסט, אוקיי, אז מה שרציתי לעשות פה, זה משהו מאוד פשוט, ברגע שאני מקבל את not, תעשה negate next ל-true, בוא נאפס גם את negate next. נכון, נכון, negate next שווה ל-false. אתה צודק עיניי, בלי עיניי לא הייתי קיים. עכשיו, זה הכל, אז בעצם ברגע שאני קורא ל-not, או מעביר את not יותר נכון, או פונה אליו, אני עושה negate next, negate next הוא true, אני מריץ את זה כרגע בראש איתכם, ואז אני מחזיר את proxy, זאת אומרת מחזיר את המשך הצ'יין. ואגב, הנה זה דוגמה למשהו דינמי שאני עושה באמצעות זה, כי מאוד קשה לעשות את זה בצורה לא דינמית, כי אני רק פונה לפרופרטי, אני צריך גם לעשות משהו עם הפנייה הזאת. הגטר זה דינמי, זה כאילו, זה דומה לפרוקסי. כן, אבל אז אני צריך להכיר את כל הדברים מראש, ואז שוב פספסתי פה, ואז נעשה נגיד נקודה not is array, והציפייה שלי היא שנזרוק פה. רגע, יש לי פה enforce, יש לי פה, אוקיי. אז not is array צועק עליי, ואם אני אחליף את זה בפשוט is array, עברנו. אז בעצם מימשנו not, מימוש של not, 3-4 שורות סך הכל להרוויח פה בדבר הזה. מגניב מאוד. ואם מישהו רוצה לעשות PR בווסט עצמו, אני מאוד אשמח, כי זה אחלה, אני גם אשמח לעשות מנטורשיפ על האירוע הזה. עכשיו, דיברנו קודם על ה-lazy assertions, על החלק השני, החלק שלא קוראים ל-enforce, אלא שאיכשהו קוראים לו בפנים. אני רק אזכיר, enforce is array, enforce value, דיברתי על זה מלא, לא צריך באמת להזכיר. אז איך עושים את זה? והיופי הוא, אולי ב-JavaScript, הכל, או כמעט הכל ב-JavaScript, זה אובייקט, גם פונקציות. מה זה אומר? יש לי function constructor, אני יכול לשים properties על פונקציה, יש לי את הפונקציה hi, אני יכול לשים עליה hello, שהוא יהיה שווה ל-world, ואם אני אעשה hi.hello, אני אקבל world. מגניב, בעצם הם אובייקטים. זה אומר שתיאורטית, אם אני נגיד אעשה שינוי מ-enforce ל-enforce eager, אני יכול לייצר מ-enforce על enforce proxy חדש, שמקבל את הפונקציה הקודמת, הוא עדיין ממשיך לעבוד כמו פונקציה, הוא עושה את כל הדברים שהפונקציה הקודמת עושה, אבל גם אם אני פונה למתודות שלו, אל כל ה-is array, בלה בלה בלה, באופן דינמי, אני יכול לממש את אותה הלוגיקה שעשיתי בפנים. בעצם, לחזור על זה עוד 3 שורות כזה, 3-4 שורות, וקיבלתי את כל אותם rules, גם בחוץ, גם בפנים, כמעט 0 effort, והיכולות של enforce עצמו נשמרו intact. מגניב, אז אפשר להשתמש ב-enforce אם אתם רוצים, עובד, מגניב, ספרייה מדהימה, אחת מהטובות שלי, npm install enforce, אפשר גם להשתמש בדרך וסט, שזאת הדרך המומלצת כי הן באות ועובדות ביחד. NPM install וסט, זאת הספרייה וסט, יש אחלה לוגו, זה קצת מקומצ'ט פה, אבל לא נורא. אני הצבתי אותו, אבל זה נראה יותר יפה אצלי, אני מבטיח. וזהו, תודה רבה.